גבירותיי, בואו נצרף אלינו את דוקטור זאב פלדמן. שלום, אדוני. בוקר טוב, ובאב שמח. יושב ראש ארגון רופאי המדינה, ואתם כמובן חתומים על מכתב חריף מאוד על המצב של בתי החולים, כולל אזהרה מפני פיטורים וקריאה לממשלה לסייע. מה, נגמר הכסף? בתי החולים קורסים? א', אני לא חתום על המכתב, זה שאליו המכתב נשלח. המכתב נשלח אליי מטעם מנהלי בתי החולים כאזהרה שלאור המצב הכלכלי הקשה, יש סכנה שיאלצו לצמצם את כוח האדם, ואז מקרין ישירות על הרופאים שאני מייצג, ואני גם דואג לשאר הצוותים הרפואיים והפאר הרפואיים שמרומז בהם שיאלצו לצמצם. אז רגע, אני אשאל אחרי דוקטור פלדמן, אני אשאל הפוך. האם אתה מקבל את האזהרות ואת ההתראות האלה של הרופאים, של מנהלי בתי החולים? אילה, אני ישבתי אצלך באולפן ודיברנו על המצב הכלכלי הקשה. דיברנו על זה שמבחינה מוסרית המדינה לא עמדה בהתחייבות שלה כלפי מערכת האשפוז. היא נתנה לנו הוראות לעצור פעילות, היא נתנה לנו הוראות לבנות יחידות לטיפול נמרץ, היא נתנה לנו הוראות להתמגן. הדברים האלה עולים המון כסף. יש היום גרעונות שמסתכמים בקרוב לשני מיליארד שקל במערכת האשפוז, ומדינת ישראל משום מה לא תקצבה ב-11 מיליארד, 10 מיליארד שהפנו למערכת הבריאות בטקס חגיגי, במסיבת עיתונאים חגיגית בראשית האירוע, לא תוקצבו בתי החולים. אתמול בוועדת ביקורת המדינה הסתבר לפי עבודה של הממ"מ של הכנסת שרק 19 מיטות נוספו למערכת מאז תחילת האירוע. אני לא רוצה לנקוט בשמות תואר איך אני רואה את המצב. אני חושב שיש פה כשל מוסרי של הממשלה, של משרד האוצר, בהתחייבות שלו לבתי החולים. וזה מקרין ישירות על המצב של הערכות לקראת הבאות. כי אם מנהלי בתי החולים היום ממלאים את זמנם בכתיבת מכתבים אליי על סכנת פיטורים, בפגישות באוצר עם חטיבת בתי החולים במשרד הבריאות, על הקשיים הכלכליים שלהם, ולא מתרכזים בהקרנת מנהיגות וגיוסנו אנו, הצוותים, להיערכות לשלב הבא, אז יש פה כשל מדינתי. דוקטור פלדמן. אנחנו נראה את התוצאות שלו עוד כמה חודשים. דוקטור פלדמן, בואו נתקדם צעד אחד קדימה. האם אתה תוביל להשבתה של המערכת כדי להעביר מסר, כבר עכשיו, לקראת החורף, לראש הממשלה, למשרד הבריאות, לממשלה כולה בעצם, שאתם לא תעמדו בעומס שיבוא עלינו בעוד חודשיים וחצי בערך? תקשיב, אני מעביר מסרים אצלך ובכלי תקשורת אחרים, במאמרים שאני כותב. אם אנחנו ננקוט בצעדים ארגוניים בעת הזאת, הרי זה לא יעלה על הדעת וזה נשמע לא סביר, אבל אנחנו נעשה את זה רק בחוסר ברירה, אם לא יימצא פתרון כלכלי, ואם לא יובטחו המשכורות של הרופאים שלנו לחודשים הקרובים. אני מפה קורא למשרד האוצר ולכל הגורמים בממשלה שאחראים על הנושא הזה, תתעשתו, תקצו את הכספים, תורידו את זה מסדר היום, ונדבר על מצב מערכת הבריאות, שינויים מבניים, כל מה שאתם רוצים. לא, אבל אני לא מבין, איך אתה מתכוון להתמודד עכשיו עם המכתב הזה? הרי צריך לטפל בו. בטענות של הרופאים, של מנהלי בתי החולים, האם תשב מן הצד ותגיד, אני אתראיין אצל הטילה, שזה בסדר, אני מסכים וטוב לי עם זה, אבל זה מספיק? ממש לא. אנחנו נכנס את מוסדות ההסתדרות הרפואית, ואם יהיה צורך, נכריז על סכסוך עבודה, ואני חושב שיש צורך כרגע. אנחנו נמצאים בתוך התהליך הזה, אני ביקשתי כינוס של מזכירות ההסתדרות הרפואית, כשעל סדר היום ביקשתי שיהיה הנושא של הכרזת סכסוך עבודה על הנושא הזה. אני מקווה שלא נגיע לזה. אוקיי. Okay. עכשיו, השאלה הנוספת היא כזו. האם אתה רואה, אדוני, שיש התמתנות בתחלואה בשלב הזה? האם אתה מקבל איתותים כאלה גם, כמו שהמספרים מראים? יסמין אמרה את הדברים, ואנחנו רואים את אותם דברים כאן. אבל בוא נזכור שבירושלים בתי החולים עם אפס מיטות פוטנציאליות ומעבירים חולים למרכז. אנחנו מתחילים לקבל חולים מירושלים. האירוע הזה הוא אירוע קשה. החולים שאנחנו כן מקבלים וכן מאשפזים, הם חולים קשים יותר. המספרים הולכים ומטפסים במספר החולים שמאושפזים אצלנו בטיפול נמרץ קורונה. המחלה מאוד קשה, הפרופיל של החולים קצת משתנה, אולי טיפה יותר צעירים, אבל הם חולים במחלה מאוד קשה, ועם כל האמצעים
תראה את מספרי התמותה בחודש יולי, אומנם רובם אנשים מבוגרים, אבל לא רק, יש שם אנשים צעירים שלכאורה לא היו צריכים למות. המחלה הזאת היא מחלה בלתי צפויה, מחלה קשה, אנחנו עוד לא יודעים איך להשתלט עליה, אין לנו כרגע חוץ מהרמדזוויר תרופה שעושה את השינוי המשמעותי במהלך המחלה של החולים, ולכן עדיף להימנע, עדיף מניעה תמיד עדיפה מטיפול. אוקיי, דוקטור פלדמן, נספק בדברים האלה, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר הזה, נמשיך לעקוב כמובן, סכסוך עבודה, זאת הכותרת שלנו לגבי המשבר בבתי החולים.